את יודעת שיש עכשיו מחקר, נו. הוא לא חדש, אבל אני נחשפתי אליו לאחרונה, שמכף רגל ועד ראש, הגוף שלנו משתתף בחוויה הזאת של עיבוד רגשות. עשו מחקר בין 700 אנשים בעולם, ונתנו להם לקודד איפה בגוף נמצא כל רגש. וראו כאילו הייתה עקביות סטטיסטית במפות של איפה הכעס נמצא, ואיפה נמצא האובדן, או אבל, או לחץ, או שמחה, או עצבות. אז באמת זה לא רק בראש, זה באמת חוויה גופנית, ובגלל זה, אחד הדברים שאני אומרת, יש את עולם הפסיכולוגיה, יש את עולם הכושר, והיום זה נורא בפיצול. כמה פעמים השתמשת בגוף כדי לשפר ביצועים, להתחזק, לרדת במשקל, אבל מה אם הגוף יכול להוביל אותנו לעצמנו? מה אם תנועה וספורט שנבחר יכולים להפוך להיות הדרך שלנו לחיים מדויקים יותר, מחוברים ואמיתיים יותר? אני דוקטור הילה שרון דוד, ואני מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע הזה. כי מאחורי כל תנועה מסתתר סיפור, ומאחורי כל גוף יש אדם שלם להכיר. נייס. יואו, שלום קורל. היי, איזה כיף להיות פה סוף סוף. כן, וואו, אנחנו מתכננות מלא זמן את המפגש הזה, נכון. ונוצר המרחב המדויק בזמן, הגעת אלינו הישר מאוסטרליה, נכון? מהמסע הזה שגם את עוברת ככה עם המשפחה, כן. אז אני רגע אציג אותך, ואז אני אקריא משהו קטן בעקבות המפגש שכתבתי. יש. אז קורל פרידמן נמצאת פה, ואני אגיד באופן אישי שאני ממש עוקבת אחרי העשייה של קורל, קורל היא מייסדת של שיטת קואליה, והיא מביאה פשוט סוג אחר של אימון גופני, ואני בכלל לא רוצה לקרוא לזה אימון גופני. אנחנו היום נדבר על זה, אני חושבת שהמפגש שלנו איזה ממשק משלים כזה של דברים והתהוות של ביצוע בפועל, יחד עם כזה המחקר שנותן לזה הרבה מאוד תוקף. אני אספר איזה סיפור קטן של אולי יסביר את החיבור שלי אל קואליה, שהיא בעצם מרחב, שאולי תגידי על זה איזה משפט, ואז אני אקריא. על מה זה קואליה? כן, הטייק שלך. אז קואליה יושבת בצומת שבין מיינדפולנס לאימון בעצימות גבוהה מבחינתי. זה מושתת על תרגילים שכולנו מכירים, עולמות הפילאטיס, היוגה והפונקציונלי, אבל השוני הוא שבעצם אנחנו ממש משתמשים במוזיקה כדי לייצר איזושהי חוויה שהיא מעבר לתחושה הפיזית, כלומר אנחנו נרגיש לא רק את השרירים, וההנחיה של המורה שגם שם מדברת מעבר לפן הפיזי ומובילה אותך לאיזושהי חוויה שהיא יותר מדיטטיבית. זה יכול להישמע אולי קצת כבד לאנשים, אבל בפועל מדובר בסוף, את אולי תשתפי גם מהחוויה שלך, באימון ממש לכל דבר, את תעשי ברפיז ובטן וישבן וידיים, תעבדי על כל קבוצות השרירים בגוף, אבל החוויה שאת תצאי איתה, היא תהיה כנראה שונה מאימונים אחרים שחווית, משהו הרבה יותר משחרר וכזה בונה ביטחון, לא רק בגוף, גם כזה בעצמך, וזה כזה על אצבע אחת, מה שנקרא. אני כבר אגיד שאנחנו נדבר ונדבר, אבל עד שאתם לא תחוו את זה, זה לא יהיה אותו דבר. אז אני באמת אגיד, מה אני חוויתי? נתקלתי באיזה פוסט של קואליה, והוא היה מאוד ויזואלי מבחינת להמחיש שמדובר בסוג של ריקוד, אימון, ללא מראות, משהו מאוד חי, חווייתי. אמרתי, אני את זה רוצה לנסות. בתור חוקרת של פסיכולוגיה של אימון גופני, אני סקרנית בטירוף לגבי חוויות של אימון כושר. עכשיו, זה גם מדהים, כי תכף נדבר על זה, כי גם את עושה איזה מעבדת מחקר קטנה בנושא הזה, אבל אם לחזור רגע לחוויה שהייתה לי, כי באמת באתי להתנסות, ואני אגיד שבאימון הראשון אני ממש בכיתי, כי התרגשתי ממה שהגוף שלי חווה, ומבחינתי זו הייתה מעין חזרה,
ואת תיארת את זה מאוד כאימון, עבורי חוויתי שם ריקוד, שחרור מטורף של ריקוד, שבהרבה מובנים אני מתגעגעת אליו. אז אני אקריא רגע את אולי משמעות של ריקוד בשבילי. בגיל 3.5, בלי הכנה, בלי רצון, אבל קרתה חוויה מאוד מאוד קשה, שבה איבדתי את אבא. ובזמן הזה, ילדה שאין לה הרבה מילים לתאר חוויה, היה תמיד את הריקוד. אמא שלי בחוכמתה הכניסה אותי לסטודיו למחול. הרבה מראות, ילדה ועוד הרבה ילדות. אני חושבת שהריקוד היה המרחב המרפא הראשון שפגשתי, לא כי מישהו אמר לי שהוא מרפא, ולא כי היה שם איזושהי מודעות, גם לא של אמא, אלא כי הגוף חווה משהו שלא היו מילים להסביר. עמדתי מול המראה, המורה מסתכלת, מחייכת, קוראת לי להצטרף לקבוצה, ואני רואה משהו בבבואה הזאת, משהו שנשאר איתי שנים. מאז גם הלכתי לחקור מה התפקיד של מראות, במפגש שלנו עם עצמנו. על הבמה קרה לי שוב ושוב אותו דבר, דווקא ברגעים שהרגשתי הכי חשופה, כשרקדתי על הבמה, הרגשתי שאני הכי קרובה לעצמי, למי שלא יודע, אני באה גם מרקע של ריקוד, וככה הכניס ונשזר לתוך מסע חיים שהפך גם לאיזה מחקר של פסיכולוגיה של ספורט. וכמי שחוקרת את היסודות של תנועה, היום אני יודעת להגיד שיש בסיס מדעי למה שקרה לי שם כילדה, היה מקום של פורקן רגשי, של פירוק והרכבה כנראה מחדש. אי אפשר באמת לתת מילים לחוויות של בדיעבד, אבל לפעמים את חובה משהו, ואז את מקבלת איזה גוף ידע, ואז את אומרת, זה מה שקרה לי, אז זה, ומאז אני חושבת שמגיע הצבא, כל החיים עד גיל 18 רקדתי, מגיע הצבא, פתאום כבר אין את הריקוד. אין את המסגרת הקבועה, לי לא היה אותה, מעניין אותי לשמוע באמת מהחוויה שלך. ומאז אני מרגישה שכל הזדמנות לרקוד, אני לוקחת אותה כאילו בשתי ידיים. הבן זוג שלי ואני נעמוד באיזה דנס בר, אף אחד לא ירקוד, אבל יהיה מוזיקה, אני כאילו יקום, זה המרחב מספר אחת מבחינתי לביטוי, ובואי תספרי קצת על באמת הדבר הגדול הזה שאת מביאה, וטיפה על הרקע שממנו את באה, כי אני יודעת שגם לך יש איזה רקע בריקוד, נכון? כן, קודם כל מרגש הסיפור, ואני יכולה להתחבר. אמנם לא מהזווית של אובדן ומשהו כל כך קרוב, אבל לגמרי לריקוד ולתנועה באופן כללי, אני חושבת יש תפקיד ופוטנציאל לרפא אותנו, ואני לחלוטין השתמשתי בזה, ועדיין משתמשת בזה כדי לעבור תהליכים כזה עם עצמי. ואת מאוד דיברת על הפן של הריקוד בהקשר של קואליה, וכן חשוב לי כזה לדייק שבסוף זה לא שיעור ריקוד, אבל כן יש איזושהי כמו גישה ריקודית כלפי התנועות שאנחנו בסוף עושים שהן ברובן פונקציונליות, וכמו שאמרתי, את כן תזהי את התרגילים, זה לא יהיה לך שונה לחלוטין מאימונים אחרים ברמת התרגילים, אבל בגישה ובאיך שהאימון מונחה והמוזיקה וההלימה המושלמת למוזיקה גם תיווצר לך חוויה שונה, שהיא באמת הריקודיות הזו, הפורקן, החייתיות, הנוכחות המאוד חזקה, וזה כזה מה שהוביל אותי באופן כללי ביצירה של קואליה. כן, אני באה מרקע של ריקוד, הייתי רקדנית מקצועית, כזה מגיל 18 עד גיל 26, הופעתי כזה בעולם, בלהקות, וזה ממש היה החלום שלי, ואני רקדתי מגיל מאוד מאוד קטן גם, מגיל 5, ואני חושבת שקצת דיברנו על זה בשיחה שלנו, שמבחינתי זה לא היה רק הריקוד כמו להופיע, להיות על הבמה, ולהיות להיסחף לתוך החוויה המאוד מאוד משקרת הזו, של התנועה עם המוזיקה והחוויה שאת באה להעביר את הקהל, והמחיאות כפיים, והשליטה מאוד גבוהה בגוף ובמודעות הגופנית, וזה היה הדבר שכאילו הכי היה ממלא אותי בעולם.
ומבחינתי הבמה שלי התחלפה ברגע שהפסקתי לרקוד ולהופיע בפורמט הזה, היא התחלפה מבמת המחול לבמת ההוראה. והיום אני חושבת שאני מצליחה להביא את זה הכי לידי ביטוי בקואליה, כי יש בזה את הפן הפרפורמרי, ששולט בכל האלמנטים השונים שיש בתוך האימון הזה, שזה התיאום למוזיקה וההנחיה היותר מדיטטיבית, וכל המחשבה על בכלל איך ליצור את האימון. אנחנו ממש בונות את הפלייליסטים כזה מראש, עם מחשבה על איזה תרגיל יבוא מתי, ואם השינוי המוזיקלי ישתנה גם התרגיל, וזה ממש curated, מה שנקרא. אז זה כזה התהליך שלי מעולם המחול לאיפה שזה היום. ומה הייתה השאלה? כן, אז דייקת את הרקע שלך בריקוד, וגם דייקת בעצם את המשמעות של הריקוד בתוך קואליה. אני רוצה לעשות איתך איזה מין שאלון קוויקי כזה, שמעניין אותי אינטואיטיבית, כן, אינטואיטיבית מה יצא. ואני אגיד כבר מניסיון, שהרבה פעמים אני כאילו כבר, בא לי כזה את כל השאלות, אבל כל משפט הוא לפעמים מוציא איזה עולם שלא בטוח שניגע בכל 3 או אפילו 4 שאלות שהכנתי. אבל אם הגוף שלך עכשיו היה יכול לדבר ממש ברגע הזה, אנחנו בפודקאסט שיחות עם הגוף, אם אני צריכה רגע למסגר את המהות של המפגש שלנו מבחינתי, זה מעבר לקואליה, וזה מעבר למחקר של אימון גופני ככלי לריפוי רגשי ונפשי, איך אנחנו יכולים בעצם להנגיש תנועה כדרך חיים. ומי שתשמע אותנו, או מי שישמע אותנו, איך זה יכול לגעת להם בקרביים, כי אמרת לי איזה משפט מכונן קודם, מי המתחרה הכי גדולה של קואליה? הספה. הספה. והיום אנחנו ננסה ככה לעורר אנשים, וכאילו באמת מה קורה, איך יכול להיות שספה שהיא כל כך ככה לא מגלמת איכויות מרפאות כל כך גדולות כמו התנועה, למרות שגם לה יש משהו בלשכב ולנוח, ועדיין. אז אנחנו ננסה להבין יחד איך מנגישות את התשוקה הזאת לתנועה, את הדרך חיים הזאת של הגוף. אז אני אחזור לשאלה שלי. יאללה. אם הגוף שלך עכשיו היה יכול לדבר, מה הוא היה אומר? בזה הרגע? בזה הרגע. בחיבור שלך עכשיו. וואו. שכואב לי קצת הגב, מלשבת על הספה. שבואי נגיד, אנחנו יושבות על הקורסה הזאת, מה, כמה, 10 דקות כזה? כן. רבע שעה אולי. כן. ושנעים, כאילו, נינוח, בו זמנית. אוקיי. ומה הכאב הזה מבקש ממך? לזוז. לזוז. ואת שומעת את זה הרבה? כאילו, יש לך כזה שיח עם הגוף שלך, של מה קורה לי עכשיו בגוף, ומה זה מבקש ממני? כן, גם כחלק מתרגול מובהק שאני עושה, של מדיטציה או בקואליה או כזה, אבל גם לפעמים, כאילו באינסטינקט, אם לא היינו יושבות עכשיו והייתי מחויבת לשבת, אז הייתי קמה. כאילו, הייתי פשוט עושה עם זה משהו. כן. אוקיי. אלון, אנחנו צריכים לשקול פודקאסט בעמידה לאנשים שצריכים... או על הליכון. או על הליכון, כן, תוך כדי. אם היית צריכה לתאר את עצמך דרך תנועה אחת, איך התנועה הזאת הייתה נראית? ברפי. וואו. תסבירי. איזה תנועה. היא יכולה להיות המושא לסבל. היא מייצרת אנטגוניזם להמון אנשים, כי זה סמוכקום מהצבא, וזה כאילו... אבל יש לי חברה, האמת, שקוראת לזה נורא יפה, סמוכקום זה לסמוך ולקום. וואו. קוראים לה גוני. וכן, אני מתחברת אליה כי היא מפגישה אותי, ואני אוהבת לפגוש כאילו את עצמי באתגר, אבל היא גם מתפרצת, וזה משהו שכאילו הוא מאוד עני. אז... איך המתפרצת אצלך באה לידי ביטוי בחיים? וואו, כשאני כועסת. כשאני כועסת אני מתפרצת.
במיוחד במקומות שאני מרגישה בהם בנוח, כמו עם בעלי. במיוחד עם מקומות שמעוררים גם כן. את המקומות האלה. כן, המקום הכי בטוח הוא גם המקום הכי מפגיש. נכון. ונראה לי גם ביצירה שלי, כאילו בקואליה, אבל באופן כללי, במה שאני עושה, אני מאוד, עם המון תשוקה, עם המון כזה פורס, כאילו, משהו מאוד קדימה כזה. וואי, מרגש, התיאור הזה. איזה ספורט לדעתך הכי מדויק לאישיות שלך? קואליה. כי מה הקווים שמקבילים? ברור, כי את יצרת את זה, מתוך האישיות שלך את יצרת את קואליה. איזה דבר מטורף. זה מטורף. מהות של יצירה שמקבלת את הפנים של אישיות. נו, אז מה זה בעצם? כאילו, מה זה מספר על האישיות שלך? וואו, כאילו מלא תשוקה, מלא חיות, אהבה להרגיש ולהתרגש, ולא רק כאילו לעבור את החיים האלה כזה. אבל גם כאילו נוכחות ודיוק וכזה, נראה לי זה, כן. אוקיי. ומה ההרגל הבריאותי שאת הכי גאה בו? הדבר שאת עושה למען עצמך כזה, שאת אומרת, זה הדבר שלי. אני ממש טובה בלישון. וואי, מעולה. כן. שזה וואי, כאילו, זה דבר חשוב ביותר. כאילו, לאמא צעירה, בואי, אנחנו עוד לא הצגנו את החלק הזה שלך, אבל את אימא ללב, בן 11 חודשים. נכון. זה ממש טרי, זה כאילו נכנסת לתוך, כמו מעין שלב חדש בתוך החיים. כן, זה חתיכת דבר. כן. כי יודעת, אני מתמידה בספורט, ואני כל החיים שלי בתנועה, וזה כאילו קל לי לא להפסיק להתאמן, שזה כן הרגל בריאותי מאוד כאילו חשוב ודומיננטי, אבל גם אני ממש גאה בזה שאני יודעת כאילו להירדם ולישון. כלומר, להרגיע את המערכות שלי, ולמרות שאני יכולה להיות עם, יודעת, ילד בן 11 חודשים, עסק עם 15 עובדות, וכאילו, וכל החיים עצמם, ועדיין להצליח כזה to self-regulate לשינה. מה את חושבת שעוזר לך בזה? כי אני חושבת שזה כל כך רלוונטי, כל כך הרבה אנשים שבטח, נגיד, יקשיבו למשפט הזה, והם יגידו, וואי, הלוואי והייתי יכולה לעשות את הרגע הזה של ה-unwind כזה, להוריד הילוך, זה לא פשוט, המוח שלנו בתפקוד, כמעט 24/7, אז מה לדעתך תומך אותך בהרגל הזה? אני חושבת שגם להתאמן, obviously, כאילו גם לתת outlet לאנרגיה להשתחרר, אפילו לא קשור לקואליה, כאילו קואליה מאוד תומכת זה מבחינתי, אבל זה יכול להיות גם כל אימון אחר, או אפילו הליכה. והרבה עבודה עצמית של להיות מודעת בכלל למה יכול להדיר שינה, כאילו, ואז עבודה על לשחרר ולהגיד, אוקיי, כאילו, הפסיכולוגית שלי תמיד אוהבת להגיד לי, תקבעי דייט עם המחשבה הזאת, זאת אומרת לה, היי מתוקה, שמחה שהגעת, בואי, אנחנו קובעות למחר ב-10 בבוקר, בסדר? אני לא אשכח אותך, מבטיחה שאני לא אשכח אותך, וכאילו, כמו שאני קובעת עם חברה, אני לא הולכת לישון עם החברה, אני קבעתי איתך למחר, אז מחר אני איתך ב100%, אבל עכשיו אני הולכת לישון. וואי, זה מעולה. כן. זה קצת מזכיר את הספר מחשבה ממתינה, אם את מכירה, לא. של אשכול נבו, ומשהו שאני נגיד גם אומרת בטיפול, זה תדמייני שיש לך בלון, את קושרת אותו ליד ושמה שם, וזה יגיע כאילו הרגע שתפגשי את הבלון הזה, אבל זה טיפ מעולה. כן. לא, היכולת הזאת לדעת שאפשר גם רגע להשהות משהו, שאנחנו לא חייבות לפתור הכל
כן, אבל זה דורש תרגול, זה לא רק, כאילו, אתה יודעת, זה קונספט נורא נחמד, אבל ליישם אותו לקח לי, נראה לי, שנים, כאילו, של... זה לתרגל דחיית סיפוקים. כן. וגם את השיח עם המיינד, כאילו, הוא עבריין, אני קוראת לו. ממש. והוא גורם להכל להרגיש מאוד מאוד חשוב ודחוף וצועק, וזה לנהל שיח איתו, כאילו, לא פיצול אישיות, אבל לענות חזרה למחשבות האלה. לאלף את האגו, אני קוראת לזה, פשוט לאלף אותו. כאילו, אוקיי, חמוד, שב. כן. ארצה. לא עכשיו. כן. יש את הסרט שהוא כאילו לילדים, אבל אני מאוד אוהבת אותו, הכל בראש. הכל בראש, כן. שממש ממחיש את זה ויזואלית גם נורא יפה. אני חושבת, אם מישהו לא ראה, אז... המלצה. כן. המלצה חמה, הכל בראש. ואני אגיד הכל בגוף גם, נכון? את יודעת שיש עכשיו מחקר, הוא לא חדש, אבל אני נחשפתי אליו לאחרונה, שמכף רגל ועד ראש, הגוף שלנו משתתף בחוויה הזאת של עיבוד רגשות. עשו מחקר בין 700 אנשים בעולם, ונתנו להם לקודד איפה בגוף נמצא כל רגש. וראו כאילו הייתה עקביות סטטיסטית במפות של איפה הכעס נמצא, ואיפה נמצא האובדן, או אבל, או לחץ, או שמחה, או עצבות. אז באמת זה לא רק בראש, זה באמת חוויה גופנית, ובגלל זה, אחד הדברים שאני אומרת, יש את עולם הפסיכולוגיה, יש את עולם הכושר, והיום זה נורא בפיצול. אבל מה קורה כשבעצם אנחנו משתמשים יותר ויותר בממדים של פסיכולוגיה, שזה לעבוד על המיינד, תוך כדי הכושר. אני חושבת שמשם מגיע הערכה המאוד גדולה, וגם הרצון שלי שבאתי והתנסיתי בקואליה, כי זה היה איזה מין התהוות של שנים של מחקר, שמבחינתי זה בדיוק מה שככה, אחד מהמניפסטיישן של משהו שאני יכולה לראות איך הוא הולך ונעשה יותר רווח במה שאנשים בסוף מחפשים. זה כבר לא רק להיכנס לחדר כושר לסמן וי, אלא אני חושבת שיש פה, הייתי רוצה שנדבר על חוויה, אימון כחוויה, שהיא גם הרבה מעבר ללבוא לעבוד על הגוף, נכון? מי שיבוא לקואליה, אני חושבת שזה לא רק בשביל להתחתב ולהתחזק. זה יקרה, זה תוצאה שתקבלי, כי את עושה אימון גופני, אבל כן, יש בזה הרבה מעבר, ואני חושבת שגם זה יקרה, בין אם, כאילו, אנשים אולי לא מודעים לזה, אבל הם יחוו את החוויה של המעבר, גם לא בקואליה, גם באימונים אחרים שהם יעשו, אבל לא בהכרח הם יהיו באיזושהי מודעות לזה, או לפוטנציאל שיכול להיות לזה בעבודה גם מנטלית, שהם יכולים לעשות תוך כדי שהם מתאמנים פיזית. כי המוח הזה, אפרופו, הוא הולך איתנו כל הזמן, הוא נמצא איתנו, גם עכשיו שאני מדברת איתך, יש לי כמו איזשהו ערוץ נוסף שרץ פה של המחשבות שלי, של אסוציאציות, של שיפוטיות עצמית, של whatever, כל הדברים שכאילו מתחוללים עכשיו, אז הדבר הזה הולך איתנו לכל דבר שאנחנו עושים, אז גם אם אני עושה אימון הכי פונקציונלי בעולם, אימון כוח, בקרוספיט, whatever, המחשבות האלה נמצאות. השאלה כמה אני נותנת להם את האור ואת החיבור ואת היכולת להעצים את החוויה הגופנית שלי בזמן שאני מתאמנת. נכון, וגם משהו שקורה באופן טבעי, וזה מה שאנשים מדווחים עליו, אלה שמתמידים באימון גופני בסוף לאורך זמן, זה כי כשאנחנו בתנועה, זה כמו מעין, זה עושה שאט-דאון למחשבה. אם אנחנו מצליחים להתנתק, לא מצב שבו הלכתי לחדר כושר והייתי כל הזמן שלי על ההליכון באימייל. זה כאילו לעשות את הדבר שהכי, כאילו יהיה חטא לאימון הזה.
יהיה חטא למרחב הזה שאני יוצרת בשביל לקבל את כל ה-feel good effects, אז אם אתם באימייל בזמן ההליכון, שחררו את האימייל, זה חבל, כאילו, אתם לא תקבלו את אותו אפקט. אבל יש משהו שקורה, אם את הזכרת קודם קרוספיט, או אם את יוצאת לריצה, וזה באמת מתוך איזושהי תודעת מיינדפול כזה, לבוא בלי איזה הסחת דעת כזאת של לצפות בסרטונים, אז זה קורה באופן טבעי. את אפילו לא צריכה לעשות באופן מודע shut down למחשבה. זה יקרה, כי זה מה שהגוף שלנו יודע לעשות בזמן שהוא בתנועה, אז פתאום מתחיל להיות איזשהו תהליך של קשב וריכוז הרבה יותר גבוה, שמנקה מאיתנו ועושה רגולציה למחשבות. זה מדהים. אפילו לא צריך... לא צריך להתאמץ כל כך. לא חייב להתאמץ, פשוט לבוא. כן. בואי נדבר על הספה. בואי נדבר, אמרנו, בואי נבין מה זה. מה זה הדבר הזה? כולנו היינו שם על הספה. כן. היה לך תקופות כאלה? בואי, שלא יישמע כאילו אנחנו כל היום רק מתאמנות ובכושר וזה. בכנות. כאילו הספה... בכנות לא. בכנות לא. לא מעורר הזדהות. הספה מבחינתי היא לא רק, היא כאילו איזשהו אימג' מאוד מובהק, אני חושבת שלרצון של המוח שלנו, כאילו להתעצל באיזשהו אופן. הספה היא מתחרה של הרבה דברים בחיים שלנו, לא רק של ספורט, אבל אנחנו היום בספורט, אז כאילו, גם אני, לפני שאני יוצאת לאימון, אמנם לא היו לי תקופות מאוד משמעותיות בחיים שלא התאמנתי בהם, או לא זזתי בהם, אבל גם אני, הרבה פעמים לפני שאני יוצאת לאימון, יש לי את המחשבה של אין לי כוח, או יש לי לעשות 1,001 דברים אחרים, או אולי היום אני לא אלך, וכאילו המשיכה לספה, זה מטאפורה, אוקיי? אבל כאילו, היא קוראת לכולם, אני חושבת, גם למי שהכי מתמיד בספורט, וגם למי שלא יתאמן בחיים או שנים. ואני חושבת שזו העבודה, כאילו, להצליח לסגל לעצמך איזשהו הרגל להתאמן, וזה לא משנה איזה אימון זה יהיה, זה גם יכול להיות ליטרלי הליכה של 10 דקות בחוץ, היא עבודה שלנו מול עצמנו, כלומר, להצליח שוב, לדבר עם המיינד ולהגיד, כאילו לא משנה, לא אכפת לי שזה יותר מזמין, זה כזה, לא צריך מוטיבציה כרגע, בשביל לצאת מהבית, אוקיי? לא לחשוב על כל ההשלכות, רק לצאת מהבית, אוקיי? רק לשים את הנעליים, לנייק יש את הסלוגן, כאילו, הסלוגן, כן, just do it, וזה מדבר לרגע הזה שקמת בבוקר, ואל תחשבי על כל הסיפור של והריצה והקושי שאני זה, just do it. זה משפט שכל כך הולך איתי, את יודעת, אני כל הזמן אומרת לעצמי, זה משפט ברור שהוא מושפע מנייק, אבל אני תמיד מרגישה שאני כאילו המצאתי אותו, ואני אומרת לעצמי, don't think about it, just do it. פשוט ככה, כאילו, זה משפט שברגע שאנחנו מאפשרות לעצמנו באמת לא להיות כאילו לעשות את הארצה הזה, למחשבה שאומרת, אולי לא צריך, זה מעייף, אין לי זמן, ויש לי עוד מיליון דברים לעשות. אבל זה באמת, אני חושבת, נוגע גם במה שאת אמרת, כי זה, אני חושבת שמה שמשאיר אנשים על הספה, גם ככה, גם מה שאני אומרת באופן אינטואיטיבי, אבל גם באמת מבוסס על מחקרים, זה גישת הכל או כלום. המקום הזה שבו, אני אומרת, או שאני מתאמנת 3-4 פעמים בשבוע, כמו שהייתי רגילה להתאמן, נגיד, יש לנו תמיד איזה אימג' של תקופה שבה היינו מתאמנים כזה, או מתאמנות, וזה היינו בשיא, ואז אם אני לא מסוגלת מאיזושהי סיבה להגיע לאותו שיא, אם זה גופני, או אם זה מנטלי, או אם זה ענייני לוז שתמיד קיימים, אז אני כבר נשארת על הספה. אני חושבת ששם הרבה אנשים בקלות יכולים פשוט לא לעשות את הצעד. כן. כאילו זה שוב, זה מי שזה לא חלק מההרגל שלה או שלו, זה תמיד בסוף עבודה שלך מול עצמך ומול המיינד.
ואני חושבת שזה ההתחלה וזה הסוף של קואליה באיזשהו אופן, כי כשאת מגיעה, אנחנו מדברים בזמן האימון, לא רק על תרימי את הידיים, תורידי את הידיים 8 חזרות, אלא על העצמה וההנפשה באיזשהו אופן של המסוגלות שלך ושל ההתמדה שלך. תגידי איך זה נשמע. כאילו מי שלא חווה, אז קשה להגיד איך תרימי ידיים, פתאום יישמע בצורה אחרת. איך זה יכול, למשל, תני במשפט כזה, איך זה יכול להישמע? אז נגיד אנחנו נכנסים לחלק של הברפי, והנה כבר 50% מהקהל לא יבוא, כי אמרתי שיש ברפי, אז בואו נדבר על זה שנייה. למה? את יודעת מה? אני חושבת שאנשים, דווקא כשמדברים איתם על אימון גופני, או פתאום נותנים איזה זווית, זה עושה חשק. יכול להיות, כאילו, דווקא אני חושבת שיהיה עלייה באחוזי ההשתתפות בברפיז, אחרי שישמעו את הפרק הזה. כאילו, תנועה מתפרצת, ושיווקת את זה כל כך טוב. אפשר לעשות על זה איזה סקר, אם זה גרם לאנשים, נעשה מתחת לפרק, אם זה גרם לך לרצות לעשות, או להימנע מזה. כן. אוקיי, אז נניח. אז נניח אנחנו אומרים עכשיו באימון, אוקיי, ניכנס לברפי, ואני לא אומרת לך כמה חזרות הולכות להיות, ואת מתחילה. ואת עושה, וזה לפי הקצב של המוזיקה, ואז מתישהו את מתחילה להתעייף. ואז המוח שלך כנראה יגיד, רגע, מה, כאילו, אני צריך לדעת, כמה חזרות הולכות להיות פה, כאילו, כבר נמאס לי, כבר לא בא לי, כאילו, אז מה, למה היא לא אומרת? אז זו כזו, כבר איזושהי נקודה, שהמורה יכולה להגיד בה, שימו לב עכשיו למיינד שלכם, שימו לב, לגוף שלכם. אולי יש מאמץ נניח בכתפיים, אוקיי? בברפי, אנחנו נשענים הרבה על הידיים, או אולי זה בדופק לב ריאה, בנשימה. בזמן שמתקיים המאמץ הזה, יש עוד חלקים בגוף, שהם דווקא אולי הם מרגישים לי נוחים, בואו נביא את התשומת לב לשם. אז אני גם מנרמלת לך שנייה את זה שכן, קשה, אוקיי, סבבה, כולם בקשה הזה עכשיו, אבל גם כאילו זה לא הדבר היחיד שקורה, יש עוד חלקים בגוף שחיים משהו אחר עכשיו, ואת יכולה לשפוך את האור לשם. אז זה יכול להישמע ככה, זה יכול להישמע כמו שאלה שהמורה כאילו תשאל באמצע הברפי, כמו למה שווה לי עכשיו להתאהב במאמץ? מה ייתן לי להתאהב במאמץ בחיים שלי, באופן כללי? ופתאום הברפי הזה הופך להיות משהו שהוא הרבה יותר גדול, מאשר רק ברפי. וזה שהצלחתי לעשות ברפי, מוכיח לי, ואני יוצאת עם זה החוצה, ללעשות עוד הרבה דברים שאולי חשבתי שאני לא אוהבת, לא בא לי, אני מפחדת מהם, קשה לי, כואב לי, whatever, כל הדברים שיכולים להתחולל לנו סביב דברים שאנחנו נמנעים מהם. עכשיו כשנעלה את הסקר, מה את חושבת שיקרה? אחרי שעוד יותר. עכשיו יעלה חזרה. תשמעי, או שלא, כי גם יש אנשים שלא בא להם לפגוש את זה, וזה בסדר, אני יכולה להבין. קודם כל זה נכון, אבל אני חושבת שאנחנו נוגעות פה במשהו שהוא מאוד מאוד עמוק, שזה בכלל השינוי של הזווית, של איך אנחנו מסתכלים על תנועה. קודם שאלתי אותך מה התנועה שלך. שלפת את זה, שזה התנועה ברפי המתפרצת. ובאמת תנועה היא הרבה יותר מרק איזושהי איכות מסוימת של הגוף, שאני עושה אותה בצורה מסוימת, וכל תנועה, אם אנחנו נפרק אותה, נגיד אני חושבת על הקליניקה כשאת מדברת. מגיע אליי מישהו, והוא צריך לעבוד עכשיו הוא מדבר על זה שמאוד מפריע לו, שהוא לא מצליח להתרכז. זה פוגש אותו במגוון מרחבי חיים, זה פוגש אותו בדייטים, זה פוגש אותו בלימודים, ואנחנו יכולים במסגרת הקליניקה פשוט לקום, לתרגל לאט לאט ובהדרגתיות, עמידה על רגל אחת ותנוחת העץ, ופתאום רק מזה שנחווה את זה תנועתית, מעבר למילים. זה לא משהו בזה שאנחנו עוברים חוויה בגוף, הוא מטמיע את זה גם תודעתית. אז אפשר פתאום רק מהרגל אחת הזאת. אבל איך זה קורה? נגיד בתור מישהי שממש חוקרת את זה ויודעת לתקף את זה, כאילו, איך זה קורה? למה זה קורה? כי קודם כל מעצם זה שנניח הצלחתי, ההתמודדות עם האתגר, גם את ציינת את זה מקודם בברפיס, כאילו, לחצות משהו. כאילו זה צריך, המקום הזה שבו אני חוצה את סף המאמץ שהגדרתי לעצמי, דרך אגב, אנחנו תמיד נותנים לעצמנו פחות ממה שהגוף מסוגל.
בעבודה שלי עם ספורטאיות, אני רואה את זה כל הזמן. הגוף יודע, במיוחד רואים את זה נגיד בהתעמלות אומנותית או מכשירים. הגוף יודע לעשות דברים פשוט פנומנליים, אבל המוח, הוא מקטין את היכולת, והוא עושה את זה כי הוא מה? למה הוא עושה את זה? הוא דואג לנו. הוא הישרדותי, כן. הישרדותי, כן, הוא לא רוצה שעכשיו תיפגעי. כן. הוא שם... או שאם יבוא אריה, לא יהיה לך כוח לברוח ממנו. בדיוק, אז הוא אומר לך, לא, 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 מה פתאום, את לא יכולה לעשות עכשיו את הפליק-פלק סלטה הזה, או... אז בעצם את פעם אחר פעם בהדרגתיות, נכון? כי מי שיבוא לשיעור ואף פעם לא יתנסה בברפי, אז הוא לא יעשה עכשיו אולי 15 בפעם הראשונה, אולי יעשה 2 ואז שיעור הבא 3, אבל קורה משהו. כי ברגע שהתמודדת עם האתגר התנועתי, אז המוח מקודד את זה, הנה, יש פה חוויית הצלחה קטנה. עכשיו, משהו שחשוב לעשות את זה, זה להדהד את ההצלחה. זה לא רק לתת לה להיות, זה... אמרתי את זה קודם, כשלפני שפתחנו את זה, היכולת to embrace, כאילו את הדבר הטוב שקרה, זה מאוד מאוד חשוב בשביל שנוכל לפתח תחושת מסוגלות עצמית. כי אם זה קרה, אבל לא תיקפתי את זה, זה לא יהיה אותו דבר. כן. זה אולי כאילו, אני לא יודעת איך זה עובר, נגיד, עם המדריכה, אבל ברגע שפתאום המדריכה אומרת, תראו מה עשיתם. כאילו, תנו לזה עכשיו להדהד בגוף, לחוויית הצלחה הזאת, אז אופ, כאילו כבר קיבלתי משהו, וכבר אני מחכה להתנסות הבאה, כי כבר חציתי איזה סף. אז משהו גדל בערך שלי, משהו גדל שם בביטחון העצמי. מדהים. אז התנועה היא כלי, היא מלמדת אותנו משהו. כל תנועה שעכשיו את תספרי עליה, אני חושבת שזה מה שלגמרי את מכירה אותו, שכל תנועה אולי נעשה את זה על עוד תנועה שקורית בקואליה, שיש לך דוגמה אליה. בטח. מה, בהקשר של מה? של מה זה יכול לגעת מבחינה של התפתחות נפשית. על פניו זה נראה כמו עוד תנועה של אימון גופני. תביאי את אחת התנועות כן, אז נגיד בבטן אני נורא אוהבת לחבר את זה. למשל, אנחנו נעשה איזשהו תרגיל בטן, זה כמובן יגובה במוזיקה שהיא מעצימה את החוויה של הפשן, ולהיכנס לזה, ולעשות את זה עם מלא תשוקה, ולא רק כאילו, בא לי שיגמר מה השעה. דרך אגב, לא אמרנו, אבל אין מרות בקואליה, ואין שעון, ואין טלפונים, ויש חלל... ויש נרות. בדיוק, והוא מעומעם לאור נרות. אז כל הסטאפ של האימון גם, הוא מוביל אותך לאיזושהי חוויה מאוד של נוכחות, ובלי הסחות דעת. אז למשל בבטן, אנחנו יכולות לדבר, תיודעת, בטן באסוציאציות לוקח אותי לסנטר, תחושת בטן, וכולי, כזה, זה שני הדברים שעלו לי עכשיו. אז אני אדבר על זה שאני מחזקת עכשיו, ואני מרגישה את השרירים בבטן, אבל יש גם משהו עמוק יותר מתחת לשרירים האלה שאני מחזקת עכשיו, ואני אדחה אותך לעצום עיניים ולהתחבר ממש לתחושה הזאת, ולחשוב אולי מה לך אסוציאטיבית זה מעלה, כאילו מה אני מחזקת בסנטר שלי, או איך אני מחדדת את תחושת הבטן שלי, לגבי עכשיו, מתי בדיוק אני מרגישה את המאמץ, לפתח מודעות גופנית דרך זה, להגיד, אוקיי, הנה, אני פוגשת עכשיו גבול, וואו, שורף לי, אני חלשה בצוואר, אוקיי, מה אני עושה? איך אני ממשיכה לזוז? אולי אני אוריד את הראש, והרגליים כן ממשיכות, אני לא חייבת הכל או כלום, וכולי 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 וכולי, כל המסרים האלה, כמובן לא הכל בבת אחת, אבל זה עכשיו כזה רצתי אסוציאטיבית עם זה, אלה מסרים שאת יכולה לשמוע בקואליה בזמן תרגיל בטן. וזה יהיה עם שיר של ביונסה, של פרידום, וכאילו הכל... איך אני אוהבת את ביונסה? אין עליה. תקשיבי, אני מתרגשת ממנה, כל לראות. את רק שומעת אותה, ואת כבר מרגישה מועצמת. אז כאילו... זה נכון. אבל את יודעת, באמת, אז הנה, נתת זווית מדהימה על תרגול של בטן. אוקיי, אז כאילו זה נשמע... לחזק את הבטן, שיהיה לי ריבועים, שאני, כאילו, זה כל כך הרבה מעבר. באנגלית קוראים לזה תרגילי קור, כאילו לעבוד על הקור, וזה המהות, זה היציבה שלנו, זה המרכז, זה המקום של החוסן הפנימי, זה המקום שבו אני
שומרת על האיזון הזה, פלג גוף עליון, פלג גוף תחתון. זה כל כך משמעותי, והיכולת, תחשבי איזה הנגשה של דבר משמעותי, כשבאמת פתאום המדריכה, באתי לעשות כושר, אבל המדריכה אומרת לי, משהו שמעביר את זה למימד נפשי בכלל, שהוא סופר חשוב, ואת ציינת את הסביבה שבה זה קורה. אז בואי נדבר רגע על סביבת כושר ואיך היא משפיעה עלינו. למה מבחינתך הורדת? הנדסת סביבה באופן כללי. הנדסת סביבה. תודה, זה משנה תודה לגמרי. כן. ספרי קצת מה הניע אותך כשבחרת לעצב ככה את החלל. כן, אז קואליה, כמו שאמרנו, התחילה מהמקום שלי בתור רקדנית ובתור מישהי שמופיעה על במות, זה התחיל מתוך אמירה של אימונים בהשראת עולם הבמה. זה כמובן היום עבר כל כך הרבה התפתחות, וזה כבר לא בדיוק זה, אבל המקום שממנו לקחתי השראה בעיצוב החלל, הוא באמת מעולם הבמה, שבתוכו את בסוף באיזושהי קופסה שחורה, בתור מי שמופיע. אנשים אולי לא יודעים את זה, מי שלא עמד על במה אף פעם, אבל התאורה ממש מסנוורת, ואת לא רואה את הקהל. לא רואה את הקהל, כן. את ממש באיזושהי בועה משל עצמך, בלי מראות, חושך, ומוזיקה שנכנסת לך לקרביים, חזקה, עוצמתית, ותנועה. אז זה המקום שממנו לקחתי השראה, רציתי לייצר את התחושה הזאת של ההפרדה בין הזמן שבו אני חיה את החיים שלי, ואת הטלפון, ואת העבודה, ואת הילדים, כאילו, את הכל, לבין הזמן שאני עכשיו משקיעה ומחזקת, ומשחררת אותי. כן. ומופיעה באיזשהו אופן. כן, גם בתור המשתתפת באימון. כאילו, רציתי לייצר לאנשים את החוויה המאוד מאוד נוכחת ומעצימה הזאת. ולכן גם אסור להיכנס עם טלפונים לתוך החלל של קואליה. וכן. זה בכלל עניין. כאילו, מה קורה לנו כשאנחנו באמת מצליחים להתנתק מהמסך, כמה זה משפיע לנו על נוכחות גבוהה. ויש לך דוגמה, נגיד, למה שאת יודעת שאנשים שהשתתפו בקואליה חוו, איזה שינוי, מה אפשר לחוות מדבר כזה? אוקיי, בא לי עכשיו, אני מגיעה לאימון בלי מראות, לאור נרות. כן. מה? אז זה אולי נשמע כמו משהו שמרגיש כמו חוויה חד פעמית, אבל בקואליה יש, הרוב האנשים הם מנויים, ואנשים שמגיעים אפילו מכל הארץ, כי יש אחד כזה, אבל הרוב מן הסתם תל אביבים שמתמידים בזה לפחות פעם בשבוע, אם לא כל יום, יש אנשים גם שעושים את זה כל יום, ומעבר לזה שזה מאוד כיף, כאילו, להתאמן ככה, כי זה קצת לוקח מהפוקוס של האימון, זה כאילו להתאמן קצת בלי להרגיש שאת מתאמנת. בדברים ששמעתי, כאילו, את יודעת, נראה לי סיפרתי לך מקודם, את יודעת, זה יכול להיות מישהי שתיגש אליי ותגיד לי, אני פה 3 חודשים, ובזכות האימון העזתי לבקש העלאה בשכר מהבוס שלי, או העזתי לעשות איזה משהו שהמון המון זמן דחיתי, וכזה, או יש לי פלשבקים לאימון במהלך היום שלי, שנותנים לי כזה בוסט של אנרגיה. יש כמובן גם כזה נשים אחרי לידה, מתמודדות עם סרטן, אנשים שהם עם כזה כל מיני טראומות מהצבא לאחרונה, אז זה לאו דווקא בקטע טיפולי, כי זה לא טיפול, זה אימון, אבל זה נותן לאנשים את המקום הזה של רגע כזה, לדאוג לעצמם באמת. ואת אולי לא מצפה לזה, אבל את מתאמנת וקוראים לך דברים, כאילו, קוראים לך דברים שהם מעבר ליו, ירגע לי את הישבן, כאילו. כן. אני חושבת שכשהייתי מדריכת פילאטיס, אז הפידבקים שהייתי מקבלת היו יותר כאילו, הצלחתי לעשות רול אובר, להעביר את הרגליים מעבר לראש, הצלחתי, לא יודעת מה, לעשות פוש-אפ מלא, ובקואליה אני אשמע גם את הדברים האלה, אבל גם העזתי בלה בלה. בחיים עצמם. כן. כן, כי זה
כי זה בעצם פתאום החוויה הזאת שאני עוברת בתוך אימון שבו משהו בהתקלף, הוא גם יכול להיות ככה מוטמע בתוך מרחב חיים אחר. הרבה פעמים אנחנו הולכים בשביל זה לשיחות. אני רוצה להגיד משהו שהוא סופר חשוב. מבחינתי, בתור פסיכולוגית, ברור וגם את, כאילו, ציינת קודם שאת כן כאילו נפגשת עם פסיכולוגית, נכון? כל החיים, כן. וכמה זה משמעותי וכמה זה חשוב. זאת אומרת, בכלל לא להמעיט בחשיבות של מילים. ועדיין יש משהו באפשרות לפגוש את עצמנו, להתמודד עם אתגרים, להתמודד עם פחדים, להפחית לחצים, שזה באמת עובר דרך הגוף. עכשיו, זה לא מיידי, זה לא מיידי. זה דורש, אני חושבת שאם דיברנו קודם על הספה, אז עוד איזה משהו דיברנו על הכל או כלום, אז אני אגיד גם, זה דורש סבלנות. סבלנות לא כל כך ארוכה, זה לא ייקח הרבה זמן, אבל סבלנות של לפחות 3 שבועות, אני אומרת, כזה בשביל, זה גם מה שהמדע אומר, שלפחות 21 יום לחוות את השינוי, ולתת לעצמך ליהנות מהיתרונות של האימון הגופני, הרבה מעבר לביצוע. אנחנו לא משווקות פה אימון גופני בשביל שתבואו לעשות וי על חיטוב. ירידה במשקל, זה זה יקרה. לא. כן. זה לא רק הספורט, זה הרבה פעמים תזונה. חשוב לשים את זה. אנשים חושבים שאם הם יעשו את האימון הכי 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 קשה, ששורף הכי הרבה קלוריות, זה מה שיעזור להם לרדת במשקל, אבל בפועל זה יותר עניין של ערך קלורי שלילי, כאילו כמה אני מכניסה לעומת כמה אני מוציאה. אבל כן, זה משהו שהוא יכול להיות תופעת לוואי נקרא לזה, של ספורט, להתחתב, לרדת במשקל, זה עוזר לדברים האלה, אבל מבחינתי זה מחזיק משהו שהוא הרבה מעבר לזה, זה להרגיש טוב, להרגיש בטוחה בעצמך, מועצמת, נוכחת, קשובה, מודעת לעצמך. הנה, נגיד, שבוע שעבר העברתי אימון אחרי שחצי שנה לא לימדתי, וכל כך חיכיתי לזה. ובלעת הרגע של האימון, שמתי לב שנתתי איזשהו תרגיל שהוא היה קצת יותר מורכב, ולקח לאנשים רגע כאילו להבין אותו, ולהטמיע אותו לתוך הגוף, שמעבר לזה שזה כבר שם אותך בנוכחות, כי את כאילו קיבלת עכשיו משימה, המוח קיבל משימה, הוא ייקח אותה והוא יבצע אותה, ואין לו מקום לחשוב על עוד משהו, הוא יחשוב רק על המשימה הזאת, אז כבר כאילו נחמד, אני לא חושבת שום דבר אחר חוץ מזה. אנחנו חוזרים על אותה תנועה שוב ושוב ושוב ושוב, כדי להתמחות בזה רגע, כדי לקחת את הזמן, ולהרגיש שאני המומחית של הגוף שלי. אני לא רק באתי ושמתי את האחריות, ואת הגוף שלי, ואת החוויה שלי בידיים של המדריכה, שאני לא יודעת מה הניסיון שלה, ומה זה, כאילו, והיא תגיד לי עוד 8, ואני אעשה עוד 8, אני הקפטנית של הגוף שלי כשאני מתאמנת, ויש כאן הזדמנות, לא רק לעשות ספורט, אלא גם להיות השפית של המכונה הזאת, שאני לוקחת איתי לכל מקום, ולכל אינטראקציה, ולכל דבר שאני בוחרת לעשות. אז אני חושבת שכאילו, יש לזה כל כך הרבה יותר ערך, מאשר רק ה-benefits שאנחנו רגילים לשמוע כשיווק לספורט. ממש. עכשיו אני מסתכלת עלייך, ויש 2 דברים שככה חשוב לי שעוד נמשיך וניגע בהם בשיחה, כי יש פה משהו משמעותי. את מביאה איזושהי רוח שאני ככה מרגישה אותה, של באמת הרבה תשוקה, ואני חובה ממך גם משחקיות, כאילו היכולת להיות, אני מרגישה ממך נוכחות מאוד גבוהה, כיף לי לחוות את זה לידך, אני ממש נהנית לראות אותך, מרגישים שאת באלמנט שלך. הייתי רוצה שכזה, אולי תספרי מה מנחה אותך, כאילו, מה תומך אותך במהות, ואני אכניס כאן עוד דבר, הפכת לאמא השנה, ובא לי גם לשמוע קצת על מה זה עשה, מה זה עשה לך כאישה שגדלה ככה
עם החיים, ועם היזמות, ועם הדברים שאת מביאה? זה שאלות גדולות. נכון. רגע. חוק מספר 1 שאני מלמדת את הסטודנטים שלי בתורת הרעיון, זה לא לשאול 2, וזה, אל תלמדו ממה שעשיתי עכשיו. אבל זה היה מין הייתה לי תחושת רגע צורך להספיק, אז דחפתי 2 ב-1. כן. תתייחסי למה שאת בא לך להתחיל, ואני... אוקיי. מה תומך אותי במהות? אני אקח מה שאני מבינה מזה, ברור. כי זו שאלה גדולה, והיא נתונה לפרשנות. מה שתומך אותי בסוף זה כאילו, את יודעת, גם התרגול האישי שלי, להמשיך להתפתח כאינדיבידואל. מה את עושה? אני אגיד לך למה אני שואלת, כן. אני אתן דוגמה קטנה, שאני שמה לב אליה. מקודם הסתכלת במראה, ואמרת, מתוקה, חמודה. אני שמעתי את זה כי זה ניואנסים שאני מקשיבה להם כל הזמן בקליניקה, כשאני אפגש עם מישהי, אני רוצה לשמוע את האיכות של הדיבור שלה עם עצמה. זה מספר 1 מה שיקרה לי בחיים, הוא באופן מאוד חזק, יושפע מאיך שאני מדברת עם עצמי. וזה לא קשור למה שדיברנו עד עכשיו, זה חלק ממערכת יחסים בין היתר עם הגוף, היא גם באה לידי ביטוי באיך שאני מדברת עם עצמי. אז בא לי לשמוע כזה, מה עוזר לך להיות אישה שמסוגלת לדבר עם עצמה בצורה מעוררת השראה? וואו, אני קצת לא יודעת, כאילו, פרקטית מה שאני עושה זה להביא לזה מודעות ולתרגל את זה, וברור שיש ימים שאני מסתכלת במראה ואני לא חושבת שאני מתוקה, והמוח העבריין שלי אומר דברים אחרים, ומאוד מורידים ומקטינים, ומה שאני עושה זה להביא לזה מודעות בעזרת גם הטיפול הפסיכולוגי שאני צורכת כבר 14 שנה, וגם התרגול הפיזי שלי והתהליך האישי שלי עם הגוף שלי ועם תנועה, וגם הרבה תרגול של, את יודעת, זה שיעורי בית, זה לשים לב, כאילו זה תרגול של תשומת לב, של, היי, דיברתי לא יפה עכשיו. וזה חלק מאוד גדול ממה שהוביל אותי ביצירה של קואליה גם, כי כשאת מופיעה, את צריכה להצליח לשלוט באיזשהו אופן בעבריין הזה. כמה פעמים אני אגיד עבריין, אבל ככה אני מרגישה כלפיו הרבה פעמים. כי את עכשיו מופיעה, ואת צריכה להיות באיזשהו state of mind, ואת לא יכולה שהוא יפריע לך, אז את צריכה לדעת, כאילו, גם לענות לו לפעמים, אבל גם לסתום לו את הפה, וגם כאילו להיות חברה טובה שלו, וגם, וזה כזה, הוא שאני מתארת בתור גבר, זה את, כאילו זה את מול עצמך. זה את מול עצמך. אז זה המון תרגול עצמי של לשים לב לאיך אני מדברת לעצמי, ואיך אני לפעמים, כאילו פשוט לתרגל את זה. אז זה מבחינתי מה שאני עושה, זה כמובן לא מתודי, זה לא כל יום אני יושבת שעה ואני עושה זה ongoing, כאילו. זה לא יכול להיות. לא, זה לא יכול להיות מתודי. ואני חושבת שזה חלק ממה שגם מתחבר מאוד לקואליה, זה שאת מתרגלת ספורט, אבל את מתרגלת ביטחון עצמי, ושיח חיובי פנימי, ותשומת לב ומודעות גופנית, בלייב. תוך כדי שזה קורה. אז עכשיו אני אשאל אותך, כי לא סתם חיברתי את האימהות עם הדיבור הפנימי. מה קרה לך, באיך את חווית את השלב הזה של באמת הריון, השתנות הגוף, לידה? זה פתאום להכיר את הגוף ב-state of mind אחד, או state of body אחד. כן. משהו אחר. איך את חווית את זה? אני מאוד נהניתי מההיריון, ואני מאוד פחדתי מההיריון, בגלל שהגוף שלי הוא הכלי שלי
מאז שאני זוכרת את עצמי, ואני אוהבת את איך שאני נראית, ומאוד פחדתי לאבד באיזשהו אופן את הסטטוס שהגעתי אליו. וזה יישמע קל, אבל כאילו, זה הרבה עבודה, אבל שחררתי, כאילו, והסכמתי לשינוי. וזה כל הזמן לתפוס את עצמך ברגע שבו את מסתכלת בעיניים לא טובות על עצמך, על הסיטואציה, על whatever, ולשנות את השיח. וזה... מה אמרת לעצמך ברגעים שפתאום באמת ראית את עצמך אחרת? בסוף זה נובע מהרצון שלי, שיהיה לי נעים וטוב וכיף, ושאני אהנה מהחיים. ובשביל שאני אהנה מהחיים שלי, שאני מייצרת לעצמי, אז אני צריכה לא לסבול באיזשהו אופן. ובשביל לא לסבול... בהחלט, המשוואה היא די פשוטה. היא די פשוטה, אבל אז את מסתכלת במראה, ואת פתאום, לפני שזה הריון מובהק, את כאילו עולה במשקל, ואת כאילו מאבדת את הטון, כאילו, הגוף הנערי, הגוף, כן, זה משתנה. ואת נהיית רפויה, ואת נהיית עגולה, ואת נהיית כל מיני דברים. כן. וזה עבודה של להסתכל במראה, וכשהמוח שלי מעלה מילה כמו את שמנה, או את מכוערת, או כל מיני דברים שאני בטוחה שכולנו יכולות להזדהות איתם, אז זה להגיד, כאילו, זה לא, אני סובלת עכשיו, אני לא רוצה לסבול, אני רוצה לאהוב וליהנות, ולחיות חיים חיוביים, אז לנסות, כאילו, ולא תמיד אני מצליחה, אבל לנסות להגיד, אני לא מכוערת, לפחות להתחיל בזה, או אני לא שמנה, אני בהיריון, אני מייצרת חיים. לנסות לייצר לזה איזושהי כותרת, שיום, פרספקטיבה אחרת. ואולי בהתחלה אני לא יאמין לה, וזה יישמע כמו איזה משהו שאני כופה על המציאות שלי, אבל להשאיר את הלקסיקון הזה, שאני יודעת לדבר על עצמי, באמצעותו. ואני מרגישה שהיום זה כבר מאוד עשיר אצלי, יש לי כבר לאן לגשת שם. אז זה ספציפית על ההיריון, אבל אני, כאילו, המשבר נקרא לזה שחוויתי בה דווקא אחרי לידה, שהובחנתי עם דיכאון אחרי לידה, וזו הייתה תקופה, לא יודעת אם אמרתי לך בכלל. לא אמרת לי, כן. אבל איזה כיף שאת אומרת עכשיו. כן, כן, שזה, את יודעת, אנחנו יכולות לדבר על זה כנראה עכשיו שעתיים, אבל זה... איך חווית את זה? אבל כן רגע... איך זה בא לידי ביטוי? התקפי זעם, מחשבות אובדניות. כן, כאילו, המון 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 התקפי חרדה, פחד שאני כל הזמן לא עושה טוב, כאילו אני כזה... אל מול לב? אל מול לב, אל מול אפילו דברים קטנים כמו כאילו, את יודעת, לשים את המנסה, או כאילו אני הורסת, אני כזה, חוויה מאוד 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 של אובדן שליטה, שאני כאילו משתגעת. אני מאבדת את עצמי. וכל הכלים שרכשתי לעצמי במהלך החיים שעבדו עד אותו רגע, הפסיקו לעבוד. וזו גם חוויה מאוד מטלטלת, כי לא היה לי מאיפה לעזור לעצמי פתאום. ואני חושבת שממיתים בערך של זה, אבל יש המון משקל להורמונים שלנו, במיוחד כנשים. זה גם מה שמייצר בסוף את החיים שאנחנו מגדלות בתוך הבטן שלנו, ואנחנו נפגוש את זה גם במנופאוזה אחר כך, ובהרבה נקודות בחיים שלנו כנשים. ובגיל ההתבגרות. ובגיל ההתבגרות, וקבלת מחזור, כאילו, כן. המון המון נקודות לאורך החיים שלנו בתור נשים. וזה הורמונים, ויש מה לעשות עם זה. ולפעמים
העבודה בשיח, כמו שאמרת, היא לא מצליחה לספק את העבודה. וזה גם בא בתקופה שאת לא יכולה לזוז, כלומר, את עוד מחויבת באיזשהו אופן להישאר משכב לידה וכו', כאילו, אז ממש לא היה לי, כאילו, מאיפה להביא את המינון. כן, את הנחמה, את הריפוי, לא יודעת. אז... איך הייתה לך ההתפרקות הזאת? איך קיבלת אותה? זה מאוד מפחיד. מאוד מפחיד. זה מאוד מבהיל. וזה... זה ממש חוויה, אני חושבת לא פשוטה במיוחד למי שרגילה להיות מאוד, כאילו, בשליטה מסוימת עלה. מאוד מתפרצת. נכון, הנה המתפרצת. אבל גם זה מתפרצת. תראי, יש פה הקבלה. כאילו, אני ממש שמעתי את זה כשאת דיברת. קודם כל, אני מאוד שמחה ששיתפת, אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שיש משהו בלהיות מי שמשדרת עוצמה. מאוד חשוב גם להביא את האנושיות לתוך זה, כדי באמת לספר את הסיפור האמיתי, נכון? כמה קל זה לראות מהצד משהו, אבל פתאום היכולת לדעת, היי, כן, גם אני התפרקתי, התפלשתי ברפש, והתינופת הזאת של החיים, אני אגיד שאני גם מאוד מזדהה, אני זוכרת שפתאום האובדן זהות שחוויתי אחרי הלידה הראשונה עם דילן, ובדיוק עשיתי הגנה על הדוקטורט שלי, בדיוק באותם ימים, ישבתי איתו במנסה, אני על הכדור פיזיו, מקודדת את הנתונים שלה, אני צריכה להציג, ולספר על איך אימון גופני הוא כלי טיפולי להפחתת לחץ. עכשיו, אני במצב שאין לי יכולת לעשות אימון גופני, אני בלחץ C, נשברתי, התפרקתי לחתיכות, ושם הייתה לי הבנה מאוד משמעותית, שאימון גופני הוא עוגן, עד שהוא כבר לא יכול להיות עוגן. כלומר, אם הצרכים, כשמגיעה אליי אימא, אחרי לידה, והיא מנסה לחזור לעצמה, אני עושה את זה במרכאות, ונורא נאחזת באימון הגופני, הדבר ראשון, זה רגע לבדוק, האם הצרכים הבסיסיים שלך מסופקים? דיברת קודם על שינה. כן. שינה בכלל. פירמידת מאסלוב. את מזינה את עצמך, יש תזונה ספציפית לאחרי לידה, לא מספיק מדברים איתנו על זה. מזינה את עצמך בשביל להגיע לבלנס הורמונלי, את ממשאבת את עצמך במה שצריך, כדי שאחר כך יעברו חודשים, כמה שאת תצטרכי, תוכלי לחזור לעוגנים המוכרים. אבל... כן. ההתפרקות הזאת המשמעותית. אז ככה, לסיום, אם את צריכה להגיד מה משך אותך ככה במפגש הזה עם הרפש, מה משך אותך למעלה? גם תמיכה של הבן זוג שלי מן הסתם, שלא ניבל בניגוד אליי, ויאמר לזכותו, כי זה יכול להיות מאוד מאוד מטלטל, גם עבור מי שלצידנו, ושיחות עם הפסיכולוגית שלי, שככה נתנה את המחשבה שאולי מדובר בדיכאון אחרי לידה, והפנתה אותי לפסיכיאטרית, שנתנה כזה את הגושפנקה, והתחלתי טיפול תרופתי, אבל לקח לי הרבה זמן, שכבר הוצאתי את המרשם, והכדורים היו אצלי, לפני שהסכמתי לקחת אותם. והמון, המון, המון מחשבות. זה לא פשוט, הבחירה, רגע שנייה לעזור לעצמי, בעוד דרך. כן, שהיא לא מוכרת. כי אני לא מהאסכולה הזו. כן. אני כאילו לא באה מהאסכולה של לקחת כדור, ושזה יפתור לי את הבעיה. כי זה כאילו קל מדי, כי זה כאילו... לא עבדתי קשה מספיק בשביל לנסות להוציא את עצמי מזה בדרך טבעית. ואני יודעת שיש המון גישות, ואנשים מסוימים יסכימו עם הגישה הפסיכיאטרית
הטיפול התרופתי, ויהיו כאלה שלא, והיה לי מאוד קשה להסכים לזה, ובמיוחד שכאילו, זה היה יחסית בשלב מוקדם של אחרי הלידה, וכאילו אמרתי, כאילו החזקתי איזו תפיסה של, מה, כל כך מהר, כאילו תקחי משהו שיפתור אותך מזה, כאילו תנסי עוד קצת לפתור את זה בעצמך. אבל למה? כאילו למה שאני אעבור עוד ימים, ואפילו שעות של החוויה המאוד מאוד קשה הזו, ולא יודעת אם לקרוא לזה פתרון קסם, אבל יש כאן משהו מולך שיכול לעזור לך, והוא לא חתונה קתולית, את יכולה לקחת ולהחליט שאת מפסיקה, וכאילו הכל בסדר, בניגוד ללהביא ילד לעולם, זה ריברסבל, כאילו. ובסוף לא סתם קוראים לזה לפעמים מייצב. הדבר הזה של רגע היכולת, וגם אני לא באה מהאסכולה של כדורים, ומאוד מאמינה בכוח הריפוי של הגוף, אבל אני גם יודעת שיש מצבים שאין ברירה, ויש מצבים שזה מציל חיים, ולפעמים עושות את מה שצריך לעשות, בשביל שנוכל רגע להרים את הראש מעל המים. כן. כי זה לא רק את כבר. ומה שהחזיר אותי שם, דרך אגב, זה המחשבה של אני רוצה ליהנות ושיהיה לי טוב בתקופה הזו שגם לא תחזור, של החוויה הראשונית שלי בתור אימא, עם לב ולהיות בטוב בתקופה הזו, בשבילי וגם בשבילו, מן הסתם, אבל כאילו, אני לא רוצה לסבול כבן אדם. אז זה מתחבר גם למה שדיברנו מקודם, על הדיבור העצמי, אבל זה כזה הרגע של התפנית מבחינתי, של להסכים לקחת את זה. אני לא רוצה לסבול. אני חושבת שזה מאוד מתחבר להרבה דברים שהיו פה בשיחה, ואני אגיד שמשהו שאני כזה רואה מהצד, שבעיניי, וזה משהו שכזה הולך איתי, אפשר לראות על בן אדם הרבה מאוד דברים, כאילו מהצד, מהאיכויות, וברגע שעיקרון העונג מאפשרת לו להיות נוכח בחיים שלך, זה מאוד משמעותי, ויש לו ביטויים, וזה בא לידי ביטוי באיך שאת מדברת עם עצמך, כי מגיע לך, כי את יוצאת מתוך הנחה לעולם, וכמה היא משמעותית, והלוואי הופה, שבום. אני גבוהה מדי לחלל הזה. אז הלוואי שמי אבל תקשיב לזה, תוכל לקחת משהו איפה כל אחת יכולה למצוא את העונג שלה בחיים, לתת לו את המקום, כי הוא משפיע פנימה והחוצה, במה שנקרין כלפי חוץ, ובאיך שנדבר, ואיך שנתנהל כלפי פנים. תתני איזה מסר שלך לסיום, כזה משהו שבא לך לסיים איתו, כי נגענו, אז אני חושבת שהתחלנו מדבר אחד, ואז פתאום לקראת הסוף היה פה נגיעה באיזה רובד סופר חשוב ומשמעותי, וגם קשה, אבל זה החיים עצמם. החיים עצמם הם כאלה, הם הכל מהכל, וכל החוויות וכל הצבעים. מה שעולה לי זה כאילו, כזה, כאילו תחיו, כזה, יודעת, כל מה שדיברנו עליו מבחינתי, זה המקום הזה של, את קראת לזה עונג, אבל מבחינתי זה לאפשר לעצמי לחיות ולחוות ולעבור דרך גם דברים שהם אולי מפחידים אותי או זרים לי וחדשים, להיות בתוך הדברים שאני הכי יודעת שעושים לי כיף וטוב, ולהרשות לעצמי, כאילו לחיות. Just do it. כן. מעולה, אז אני רוצה להגיד לך ממש תודה. תודה לך. זו תחילתה של ידידות מופלאה. כן, אנחנו יכולות לעשות מחקר, נכון? נכון. קואליה. ומחקר, ועוד אני רואה פה כל מיני דברים סופר מעניינים, ואני מחכה לבוא שוב לאימון, הלוואי ואני לא אפספס אותך כשאת פה, אבל
נראה מה יהיה. תבואי. אז תודה, תודה לך. שניפגש בהרבה עונג. כן, אמן. אמן.